חשוב מאוד לשמור על ביטחונם של הילדים שנמצאים בימים אלו בבתים ביחד עם הוריהם, ואנחנו חוששים מאוד לשלומם. אנחנו חוששים לשלומם, האמת היא כי יש גם את העניין שנשארים בבית וקצת קשה להשגיח על כל הילדים שלנו בבית כל הזמן, וגם מתקרב פסח, ובמילא בפסח יש המון היפגויות, מניקיונות וכדומה. אז כדאי לדבר גם על העניין של הבית וגם על העניין של פסח. זה כל מיני דברים קטנים שילדים יכולים לבלוע או לשאוף. גופים זרים שנמצאים על הרצפה, צעצועים שלא מתאימים לילדים קטנים, וילדים קטנים יכולים לחשוב שזה ממתק או אוכל ולנסות לשאוף או לבלוע אותם. ילד שמתחיל להשתעל באופן חד, פתאומי, פתאום מתחיל להשתעל ומתחיל בפנים או משנה צבע בפנים, יש חשד לאיזה גוף זר, זה לאו דווקא קורונה, כאן מדובר על חשד לגוף זר, אם זה צריך לפנות, להרים טלפון למד"א ולהחליט האם לפנות למיון גוף זר, זה בהחלט דבר שלפעמים אנחנו מפנים בו. ההורים צריכים לשים לב שחומרי הניקוי יהיו במקומות ממוגנים מפני הילדים, מקומות שהילדים לא יכולים להגיע אליהם ללא מבוגר. כלי הניקוי חייבים להיות בבקבוק המקורי שלהם ולהישמר בארון סגור שהילד לא יגיע אליהם, מאוד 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 חשוב. ספות, סולמות, כיסאות, סכנת הנפילה בתקופה הזאת היא גבוהה מאוד. בתקופה הזאת אנחנו רואים גם ילדים שמשחקים בדברים בנאליים, מספריים, ונפצעים מהם. אז נכון, אי אפשר להיות צמודים לילדים ולהסתכל להם כל הזמן, אבל צריך לחשוב מתי אנחנו נותנים להם את המספריים כדי שיהיו לבד ויתעסקו איתם. אני חושב שאחד הדברים הקשים להורים היום זה להגיד מה אני עושה שהילד חולה. אני יודע שאני לא יכול להגיע למרפאה, או לפחות אני לא בטוח אם אני יכול להגיע למרפאה. מה אני עושה עם הילד חולה? לכולם מקנן הפחד, קורונה, קורונה, קורונה. אז ההמלצה של המחלקה לרפואה דחופה בשניידר היא להיעזר במוקדים הטלפוניים של קופות החולים. לכל קופת חולים יש מוקד שאפשר להתייעץ עם אחות או עם רופא או גם וגם, ואם לא, אפשר להתקשר פשוט למד"א ולהתייעץ גם איתם. אנחנו יכולים לברך אתכם שלא תפגשו אותנו, ושיהיה חג שמח ובריא לכל עם ישראל. ושבוע בטיחות שיהיה לילדים, שיהיה גם לצוותים הרפואיים וגם לנו, כולנו שנשמר בריאים.